כאן אילי וקובזה, והיום נעשה ורן. הם אז תודים היום שלי נראה לכם איך עושים צ'יטים לאנגרי שורק וורד. אז בואו נתחיל. לוחצים על הסמיילי הקטן והחמוד הזה. אז בואו נתחיל. היום נראה לכם, נכנסים לאפליקציה לאקי פיצ'ר. הסמיילי הכי חמוד. אוקיי? סמיילי חמוד. אוקיי? ואז צריכים לחכות 200 שניות. ואז זה טוען כי רק עכשיו הורדנו את זה, אבל ניסינו את זה בפלאפון אחר וזה עובד על בטוח. זה עבד ממש. אוקיי? אז נכנסים לאנגרי שורק, לוחצים על פתח תפריט טלאים, ואז לוחצים צור לאחר השינויים. לוחצים פה. ואז לוחצים על השלישי, אוקיי? ואז לוחצים פה. על הזה. זה אמור לקחת קצת זמן. ואחרי שחיכינו, לוחצים שעה וחצי. אחרי שחיכינו, לוחצים על go to fill, אוקיי? ואז לוחצים על אנגרי שורק פה, ואז לוחצים על השני עם 7 בקיצור לוחצים עליהם מלא. ואז לוחצים אסר ישום, תוסר התקנת אנגרי שורק, עושים אסר התקנה, אוקיי? אצלנו התקנה חסומה, כי אנחנו ישומים לא מוכרים, עושים ככה, אישור, ואז לוחצים הבא, עדכן. ומתקינים. וזה אמור לעבוד. אוקיי. אבל תן לי תעונג לשים. תן לי תעונג להיכנס. ואחרי שהיישום מותקן, לוחצים על אנגרי שורק. כן, אבל אני רוצה. אוקיי? ורק בגלל שזה עם צ'יטים צריך לעשות הורדה, אוקיי? זה ייקח קצת זמן. זה ייקח הרבה זמן. אז אני אעצור חזרנו אחרי שזה נגמר. תן לי את העונג לעשות את זה. תן לי. תן לי שנייה. אז הוא מחזיק עדיין. אני אלחץ על כל הקרישים. בטח. זה גם שומע את המוזיקה? קודם כל צריך להתחיל קצת לשחק. אנחנו מתים בכוונה. אנחנו עכשיו נמות בכוונה ונראה לכם איך משחקים. לא, נראה לך רק איך הצ'יטים עובדים וזהו. אוי, זה טוב. אופס. כן חברים, חזרנו. אוקיי. עם האנגרי שורק. אנחנו עכשיו הולכים להראות לכם איך בדיוק. אוקיי חברים. חזרנו. הנה וזה מתחיל. אנחנו נפסה בכוונה כי אנחנו רוצים להראות לכם איך הצ'יטים פועלים. אני אראה לכם. עומר, אתה גם עכשיו משחק. תן לי להראות להם לפחות איך הצ'יטים פועלים. אני קודם כל נפסל. היי תגרם, קח פה. למה? מדוזה. למה נמות? מדוזה, תאכלי אותי. מתנו. יש, אנחנו מתים. אוקיי, וזה טוען לנו. זה קריש מפחיד. אוקיי. עכשיו אני מראה. שנייה. די עומר, זה ערוץ שלי. ואז נכנסים לקרישים. אני לא רוצה, אני מראה. תעשי. אז זה טוען לי לבד, תעשי לי ככה לבד. ואז כל הקרישים. אוקיי, ואז אוקיי, בשביל לקבל את הצ'יטים, שאם אתה רוצה, אם אני נגיד רוצה כסף, ואתה לא צריך לשלם את זה באמיתי, אז לוחצים על השלישי. לוחצים על זה השלישי, יס. עכשיו אתה מקבל, ואז אתה ממשיך עם זה עד שיהיה לך מלא כסף. זה אותו דבר עם יהלומים. שלישי. כן, ואז עושים מלא. כן, ואתם יודעים מה כיף בזה? כי אתה יכול לקנות את כל מה שאתה רוצה. אוקיי, תודה. כן, והוא נתן לי את העומר לפתוח את כל כריש שיש במשחק. תודה. תגיד תודה, זה ערוץ שלי.